שאו, אני רני, ואני עכשיו הולך לעשות את אתגר הפליי. אוקיי, אז אכלתי כבר את הארטיק, אחרי יש לי כאן את האתגר, והאתגר הוא של ספייסיקה, וכתוב, תפכו מין, תעשו שיר משורי הביתה. אני אחשוב על ה... אז 5 כפול 2. אוקיי, אז אני הולך לעשות עכשיו פרודיה של דודו בום. אני אנסה, לא כזה יצליח אולי, אבל אני אנסה. אוקיי, אבל הולכים, נו למה זה משעמם? משעמם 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 אמן. בוא נעים, אתה לא מצליח, אם אתה לא עושה את השיעור רבע, אתה לא מקבל מסיבה, סוף. אוקיי, זה היה הסרטון היום, סליחה שהוא כזה קצר, כי אני לא יודע כזה לעשות סרטונים טובים, יאללה.